כמו שאמרתי בפרק הקודם, אני רציתי לנסות להתקרב לנפוליאון האסייתים, אז בואו נעשה את זה במפה. נעשה את זה פה. לא, נעשה את זה בסהרה. נפוליאון נגד האסייתים, בואו נעשה את זה. אני רוצה לנסות את זה, האמת לא, בואו נעשה את זה רציני. בואו נעשה שמונה ככה והסיעתים וואו אז יהיה אוקיי, בדיוק, יאללה. אז יש לנו פה ארבע נינג'ות שיורות, שם יחסית הרבה שיורים, פה יש לנו שניים כאלה והמון סמוראים שמוכנים לקרב, פה יש לנו את האלה שמתפוצצים, אבל אני לא חושב שהם אפקטיביים כל כך, אבל אנחנו נראה הרבה כאלה שיורים והמון המון כאלה. בואו נתחיל. מה שטוב זה שהאלה מתמקדים על ההתמקדות הצדדים וזה גורם לאלה לבוא מהר יותר אז אבל בגלל שהם מאוד מקובצים אז יכול להיות שהם לא יצליחו לעבור את זה אנחנו נראה כי אם הם יצליחו להגיע אז זהו אין סיכוי שהם ינצחו הם יצליחו להתחיל לפגוע בהם אבל השאלה אם הם יצליחו להגיע אני רואה שיש פה עוד יחסית סכום לא, אני לא חושב שהם, לא, אין סיכוי אין סיכוי. יש כאלה שנתקעו פה בסלעים שזה די מדהים. אז כן, הדברים כיסחו להם את הצורה. זהו, אז בואו עכשיו אני רוצה לעשות גם, אבל אני רוצה לנסות משהו אחר. אני רוצה לעשות משהו מצחיק יותר. כן, אותו דבר בין הנפוליאונים לאסייתים, אבל אני רוצה פשוט להספים את הדבר הזה. אני עושה מאחורה נגיד. יש לו ארבע כאלה, ואני רוצה לשים המון, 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 המון. אוקיי, זה מספיק, זה יהיה מצחיק לראות. זה זוהר לי בעיניים. וואו, תראו מה קרה פה, זה מטורף. תחשבו אם הוא, אני לא יודע אם ישתמשו או לא, אבל אם הם ישתמשו בדבר הזה במלחמות האמיתיות, תראו כמה גופות שרופות. הוא מטורף. אופה, זה מגניב, בוא נראה, יש פוק אחד לפחות, יש עוד שלושה מאחורה, אבל... אה, הם הצליחו להרוג אותו, אבל בוא נראה מה יקרה עם השלושה מאחורה. הוא גם מת. יאללה, שתיים נגד שלוש. עכשיו הם לא הצליחו להגיע אליו וככה זה יקרה. מה הגיוני סך הכל? והוא מת? כן. זהו, אז... בוא נגיד חכם, הוא היחיד ששרד, אז הוא... עולה פה על סלעים, יאללה. והם נופלים. הם שוברים את יכולות הזמן והיקום והדום ניצחו. אז זהו, תודה צפיתם, זה הפרק שלנו בפרק הבא, ויאללה ביי, להתראות.